שלום, אני רוצה לדבר איתכם על דוח המאזן של העסק שלכם. כדאי שתקשיבו, יש לכם המון מה ללמוד על העסק שלכם מהמאזן. קודם כל, בואו נראה אילו תובנות עסקיות חשובות אפשר לחלץ מדוח המאזן של העסק שלכם. המאזן הוא דוח ספציפי אשר מציג את מצבו הכספי של העסק ביום מסוים, בדרך כלל היום של סוף השנה או של סוף הרבעון. המאזן יאפשר לכם ללמוד על מצבו הכספי של העסק. כך למשל תוכלו ללמוד מהמאזן כמה כסף מזומן יש לכם, כמה לקוחות חייבים לכם וכמה אתם חייבים לספקים. בנוסף, תוכלו לדעת אם יש לכם את היכולת הכלכלית לעמוד בהתחייבויות הכספיות שלקחתם על עצמכם או שנדרשת לכם היערכות מחודשת. למאזן יש שני חלקים. בחלק אחד מוצגים הנכסים שבידי החברה, ובחלק השני מוצגים ההתחייבויות של החברה וההון העצמי שלה. נתחיל מצד הנכסים. הנכסים של החברה מייצגים את כל מה שצבר העסק במהלך חייו נכון לרגע נתון, ויש לו שווי כספי. הם מוצגים בשני חלקים. בהתחלה יוצגו הנכסים השוטפים, כלומר מזומן ונכסים שתשתמשו בהם או תמכרו אותם בשנה הקרובה והם יהפכו למזומן. לדוגמה, הכסף שהלקוחות חייבים לנו הוא מלאי חומרי הגלם או מלאי המוצרים שצפויים להימכר בשנה הקרובה. אחרי הנכסים השוטפים יוצגו הנכסים שאינם שוטפים, כלומר הנכסים הקבועים. כאלו שהעסק לא מתכוון להפוך למזומן בשנה הקרובה. לדוגמה, הרכוש הקבוע של החברה, ריהוט, מכונות, מחשבים או נדל"ן שהוא בבעלות העסק. בתנאים מסוימים גם נכסים בלתי מוחשיים כמו שוויו של מוניטין או של מותג יוכלו להירשם כנכסים במאזן, כי גם להם יש שווי כספי. בצידו השני של המאזן תמצאו את ההון העצמי וההתחייבויות של החברה. המשוואה מראה את מקורות המימון לכל הנכסים שתיארנו. זה מתחיל בהתחייבויות של העסק, שגם הן נחלקות להתחייבויות שוטפות שנצטרך לשלם בזמן הקרוב, כמו שכר או חוב לספקים, והתחייבויות לזמן ארוך, כמו הלוואות לטווח ארוך שהעסק לקח. נוסיף לזה את ההון העצמי, שהוא הכסף שבעלי המניות של החברה השקיעו בה, כלומר כסף פרטי שלהם שהושקע בחברה, בצירוף הרווחים שהחברה צברה לאורך חייה, ולא נמשכו עדיין כדיבידנדים. זהו, השלמנו את המשוואה, אבל מה תלמדו ממנה? הנה כמה כיוונים ראשוניים על מה כדאי להסתכל במאזן. אם קיים גידול ביתרת הלקוחות, כלומר הלקוחות שחייבים לכם כסף לעומת היתרה בתקופה קודמת, זה עשוי להצביע על גידול בפעילות או לחילופין על שינוי תנאי האשראי ללקוחות או על בעיות בגבייה. גידול בהלוואות לזמן קצר עלול לגרום לבעיה תזרימית, ולעיתים יש לשקול את החלפתם בהלוואות לזמן ארוך, בהנחה וההלוואות מממנות רכוש קבוע או השקעות שונות. מומלץ לבחון את היחס בין סך כל הנכסים השוטפים לעומת סך כל ההתחייבויות השוטפות, על מנת לוודא שתוכלו לעמוד בהתחייבויות הכספיות שלכם בזמן הקצר. אם לא תוכלו לעמוד בהתחייבויות, כדאי להתמודד עם הבעיה מיד שגיליתם אותה. ויש עוד המון תובנות שאפשר לחלץ מהמאזן, אבל נשמור אותן לסרטון אחר. בכל מקרה מומלץ בסיום כל שנה עסקית להתעמק בדוח המאזן יחד עם יועץ פיננסי או רואה חשבון ולחלץ את כל התובנות העסקיות שניתן לחלץ ממנו לטובת שיפור ביצועי העסק. ולא להירתע לשאול המון שאלות. כדאי לכם ללמוד גם על בניית תקציב לעסק, דוח רווח והפסד וניהול תזרים המזומנים של העסק, שיחד ישלימו לכם את התמונה הפיננסית הנחוצה לכם.